יש טלוויזיה עובדת. זהו, צריך לסגור את הטלוויזיות. לילך, אם זה פגישה שאת מנהלת, את יכולה לחסום לכולם את המיקרופונים מאצלך ולפתוח לגד רק. כן. בינתיים אני משאירה עד שתתחיל. אנחנו. שלום. שלום גד. שלום, היי סחי. שלום גד. מה שלומך? גילה, שלום. כן, מה? אני מאוד... הנה סחי. הנה גם יוחנן שני. אני מאוד שמחה. שמחה. מאוד שמחה, מאוד. כן. יופי. מאוד. חנן. אני לא רואה את אוקיי, יוחנן. לילך, אני חושב שאפשר להתחיל, לא? אפשר? כן. מקסימום מצטרפים תוך כדי, אתה יודע איך לאשר אותם? אם אני הופכת אותך למארח? לא, איך אני מאשר? יש למטה participants. כן. פשוט צריך לעשות admit ברגע שמישהו רוצה להיכנס. יקפוץ לך חלון, אז רק תעשה admit. שימה, הנה את. הנה, גם סימה יודעת. עכשיו רשום שיש 24. נכון. סימיות. זה דבר. 1, 2, 3, 4, 5. הפכתי אותך למארח, גדי. אוקיי. עכשיו אתה רואה, יש participants, כרגע יש 24, אם יקפוץ לך חלון שמישהו רוצה להיכנס, אתה פשוט לוחץ על האדמית ומאשר אותו. איפה מופיע אדמית? ברגע זה יפתח חלון ואז יהיה לך אדמית, תראה. טוב, בסדר גמור. בסדר? אוקיי, ערב טוב לכולם. טוב. בהחלט מרגש להיפגש ככה עם חברי אילון, את כמעט כולם בעצם אני מכיר פה. את הרוב. את הרוב הגדול. ואי אפשר להיפגש בפועל, אז לפחות בזום המופלא הזה. כן. אוקיי, האמת שכשאני עושה הרצאה, אני אוהב שכן יש קשב בקהל, ואנשים יכולים לשאול ולהגיד. נכון, נכון. אבל אני יודע שבזום זאת בעיה, כי בזום קשה מאוד לנווט ולשלוט וזה מתחיל להפריע. אז מה שאני מציע שנעשה, הנה. אני אתחיל את ההרצאה ובאיזשהו שלב אני אעצור ואתן אפשרות לשאול ולהעיר ואחר כך נמשיך. אז בצורה כזאת זה גם יהיה מסודר וגם אתם תוכלו ליצור את הקשר. אוקיי, אז ההרצאה מלווה במצגת. אני אעלה את המצגת. אוקיי. האם אני מניח שכולם רואים את המצגת? אני רוצה לדבר על האבולוציה של התרבות באדם, ואולי דבר ראשון, בעצם מה זה תרבות? תרבות או ציוויליזציה, בעברית אנחנו במובן הצר של תרבות, מתכוונים בדרך כלל לציור, לאומנות, לריקוד, למוזיקה, אבל המובן הרחב של תרבות בעברית זה הציוויליזציה. זאת אומרת, סך הכל הפעילויות של חברה אנושית, שזה כולל גם את האומנות, אבל גם את התחבורה וגם את התעשייה וגם את התקשורת, ואת כל שלל הפעילויות של חברה אנושית, זה התרבות שלה או הציוויליזציה. אנחנו נשתמש במילה תרבות במובן הזה. ואז הטענה היא שבעצם האבולוציה התרבותית היא זאת שעשתה אותנו בני אדם, ובואו ננסה לראות מה זה אבולוציה גנטית ומה זה אבולוציה תרבותית. עוד מישהו רוצה להצטרף? רק שנייה, לא הספקתי לאשר את זה, כן, הנה, אישה. אבולוציה גנטית, אנחנו מכירים שזה התיאוריה של דרווין שהפכה
תיאוריה יסודית במדעי הטבע בכלל, והטענה שלו שבעלי החיים וגם האדם מתפתחים בדרך של ברירה טבעית, בצורה הזאת שבכל אוכלוסייה יש לנו שונות גנטית בין הפרטים, והפרטים השונים מצליחים באופן שונה להתרבות. אלה שיותר מתאימים לתנאי הסביבה מצליחים יותר להתרבות, אלה שפחות מתאימים מצליחים פחות או שבכלל לא שורדים, ובצורה כזאת לדור הבא עוברים בעיקר הגנים של הפרטים שמותאמים יותר, והאוכלוסייה הולכת ומשתנה מותאמת לתנאי הסביבה. זאת אבולוציה גנטית. הבן אדם התפתח באבולוציה גנטית כמו בעלי חיים אחרים, מאיזשהו, בשלב מסוים נפרדנו מהענף של קופי אדם, בערך לפני 6 מיליון שנה, אבל בשלב מסוים התחלנו לפתח אבולוציה תרבותית. האבולוציה התרבותית היא התפתחות והתקדמות של החברה לא על ידי שינוי גנים, אלא על ידי צבירת ידע. ואז בואו נסתכל הלאה. הגורם לשינוי, אם ככה, באבולוציה התרבותית זה גילוי וחקירה. אנחנו לא מחכים עד שהמוטציות ייתנו לנו איזושהי תכונה שתתאים יותר לסביבה, אלא אנחנו מחפשים דרכים איך להתאים את הסביבה לצרכינו, איך להתאים את עצמנו להתאמה יותר טובה לתנאי הסביבה. קשה לראות כי התמונה כאן. אוקיי, הדרך שעובר השינוי באבולוציה גנטית זה כמובן הורשה, ובאבולוציה תרבותית זה הדרכה, הוראה, חיקוי ולמידה, ואז אנחנו רואים שכיוון השינוי הוא מאוד שונה. כיוון השינוי במוטציות זה אקראי, אבל הסלקציה בגנטיקה היא מכוונת להתאמה מיטבית לסביבה. לעומת זאת באבולוציה תרבותית, החקירה המכוונת, המטרה שלה לענות כמה שיותר טוב על צורכי האדם, על צורכי החברה, כולל שינוי של הסביבה. זאת אומרת, אנחנו לא מתאימים את עצמנו ואת הגנים שלנו לסביבה, אלא בהדרגה מתאימים את הסביבה לצרכינו. גם מבחינת קצב השינויים, קצב השינויים של האבולוציה הגנטית הוא איטי, קבוע למדי. האבולוציה התרבותית, הקצב הוא מהיר, וככל שמצטבר יותר ידע, הקצב הולך ומואץ, ובעצם אם השינויים הגנטיים דורשים מיליוני שנה, השינויים התרבותיים אלפי שנים, והיום אפילו בחיי אדם בודד, יש לנו כבר שינויים מאוד משמעותיים. אז בואו נדבר קצת על החקרנות. החקרנות בעצם, זאת התכונה הבסיסית שעשתה אותנו בני אדם. זאת תכונה של יונקים בלתי נתמכים, או אופורטוניסטים. אופורטוניזם זה יכולת להסתגל לתנאי הסביבה. יונקים מתמחים שמותאמים טוב מאוד לתנאי הסביבה, למשל חולד. חולד מותאם פנטסטי לתנאי הסביבה מתחת לקרקע, אבל הוא לא יכול להתאים את עצמו לסביבה משתנה. אופורטוניזם זה יתרון בסביבה משתנה. המומחים הכי גדולים בחקרנות, באופורטוניזם, היו הקופים וקופי האדם, ובעצם האדם הוא גדול האופורטוניסטים מכל בעלי החיים, הוא יודע להתאים את עצמו לכל סביבה ולכל תנאים, עוד מעט הוא אפילו יוכל להתקיים בחלל, אז בעצם היתרון הגדול שלנו זה האי-התמחות שלנו. זה שאנחנו לא מותאמים בצורה מושלמת לשום דבר, אבל יכולים להתאים את עצמנו לכל תנאי שמשתנה. בעצם זה מה שהפך, החקרנות הפכה לגורם מוביל באבולוציה שלנו. עכשיו יש כאן נושא מעניין. האבולוציה התרבותית דורשת שילוב של חדשנות עם שמרנות. חדשנות נקראת נאו-פיליה. נאו זה חדש, פיליה זה אהבה, אהבת החדש. שמרנות זה נאופוביה, זה שנאת החדש או הפחד מחדש. ולמעשה,
האבולוציה התרבותית מצד אחד דורשת שמרנות. אנחנו בכל דור חייבים ללמוד ולקבל ולשמור על כל ההישגים של הדורות הקודמים. אנחנו לא יכולים להתחיל מאפס, אבל אנחנו חייבים גם לחדש ולהביא דברים חדשים. זה המשמעות של האבולוציה התרבותית. והשאלה איך לפתח את התכונה שגם נרצה לשמור על דברים שישמרו ולא ישתנו, וגם נרצה לשנות. אם אנחנו מסתכלים על קופים, אז בקופים אנחנו רואים תופעה מעניינת, שקופים צעירים הם חקרנים וסקרנים והבוגרים הרבה פחות. ישנו מחקר מעניין שבוצע ביפן. ביפן יש מין של קופים שחיים שם קרוב לחוף הים, ונעשו עליהם הרבה מאוד עבודות. החוקרים נהגו לתגמל את הקופים כל פעם שהקוף עשה איזו פעולה שהתאימה לרצון של החוקר, אז שמו לו על החול ליד החוף צלוחית עם גרגירים של חיטה. והקופים מאוד אהבו את החיטה והיו אוכלים את זה. מפעם לפעם הצלוחית הייתה מתהפכת, והחיטה הייתה מתערבבת עם החול, והקוף היה מנסה לאכול את החיטה עם החול, זה לא טעים, אז הוא היה מוותר על החיטה. והם מאוד נזהרו שהצלוחיות לא יתהפכו. והנה פעם אחת קוף צעיר, כשהצלוחית התהפכה לו, לקח את החופן של החול עם החיטה, הלך לים ושם את זה על המים. החול שקע, החיטה צפה, והוא אסף את החיטה ואכל אותה. ואחרי שהוא גילה את זה, הוא רץ ועשה את זה לא רק לעצמו, אלא גם לאחרים שנשפך להם. תוך שבועות אחדים כל הצעירים למדו את הטריק. אף קוף בוגר לא הצליח לסגל לו את הטריק. וקופים בוגרים שהתהפכה להם מהצלוחית, ויתרו על החיטה, ואחד הצעירים לקח את זה אל הים. אז צעירים אצלנו, למרות שהם כאלה חקרנים וסקרנים, צריכים לעסוק במידה רבה בלמידה, ולמידה זה במידה רבה שימור ידע, וזה אחד הקשיים הגדולים בלמידה של ילדים. מצד שני גם לנו לא קל. אנחנו בתור מבוגרים צריכים דווקא להתרגל לקבל חידושים, למרות שאנחנו כבר לא כל כך סקרנים וגמישים כמו הצעירים. עוד יותר מעניין הוא שהחברות שונות אחת מהשנייה. ישנם חברות שמרניות, ישנם חברות נאופיליות, חדשניות. ואנחנו יודעים שחברה שהיא שמרנית, בסופו של דבר קופאת, מפסיקה להתקדם, וחברות אחרות רצות ועוברות עליה. תופעה מעניינת היא תופעה שנקראת שמרנות מהפכנית. זה קורה בחברות שעברו מהפכה, וברור שמהפכה שהחליפה את המשטר, החליפה את שיטת החיים, היא מאוד חדשנית, אבל אחרי שהם מגיעים לשלטון, הם מאוד רוצים לשמור על ההישגים שלהם, לשמור על השלטון שלהם, לשמור על הרעיון שלהם, והם הופכים לשמרנים. הדבר הזה קרה ברוסיה, הדבר הזה קורה בקובה, הדבר הזה קרה גם בתנועה הקיבוצית. התנועה הקיבוצית בראשיתה הייתה חברה מהפכנית, חברה חדשנית, אבל ככל שעברו השנים, היא יותר ויותר עסקה בלשמור על עצמה ועל ההישגים שלה, והייתה פחות פתוחה לשינויים. דת וממסד הם בדרך כלל הגופים שעוסקים בעיקר בפעילות שמרנית, ומצד שני, מדע ואומנות, אלה הם הגופים, האנשים, הקבוצות, שהם מחדשי התרבות העיקריים. אבל בעצם חידוש תרבות נמצא בהרבה מקומות, בהרבה פינות, וגם שמרנות נמצאת בהרבה פינות, ושיווי המשקל בין חדשנות לשמרנות, הוא בעצם נושא שמעסיק אותנו ומעסיק את החברות, ואפילו מעסיק את הבן אדם, הילד והבוגר, לאורך כל חייהם. בואו נסתכל קצת על השלבים העיקריים באבולוציה של הציביליזציה, של התרבות שלנו. אנחנו מדברים על התחלת התרבות עם התחלת ייצור כלי אבן. לפני שבן אדם משתמש בכלים, לא כל כך דיברנו על תרבות, אבל ברגע שהוא למד לייצר כלים ופיתח טכנולוגיה של ייצור כלים, היה צריך ללמוד את הטכנולוגיה,
מדור לדור שכללו והתקדמו, ויש לנו בעצם אבולוציה תרבותית. הראשון שעושה את זה זה טיפוס שנקרא הומו הביליס. הביליס זה בעל יכולת, able, האדם היכול או המסוגל, שהתקיים באפריקה, במזרח אפריקה, לפני 2.5 מיליון שנה, והוא הראשון שאנחנו מוצאים אצלו כלי אבן, שהשקיעו בהם עבודה, למדו איך לבנות אותם. צריך לומר שכלי עץ היו כנראה עוד קודם, אבל כלי עץ לא נשמרים במאובנים, ולכן קשה מאוד לתעד אותם, ולמעשה הומו הביליס בשבילנו הוא ראשון האדם התרבותי. גילוי האש על ידי הומו ארקטוס, האדם הזקוף, בערך 700 מיליון או 600 מיליון יותר מאוחר, 600,000 שנה יותר מאוחר, אפשר לאדם לצאת מאפריקה, לעבור דרך ישראל דרך אגב, ולכבוש את כל המרחבים של אסיה ואירופה. אירופה הייתה תחת קרח בעיקר בתקופה הזאת. הומו ארקטוס עם אש מתחיל לפתח לבוש, מגורים ראשוניים ושפה. הוא הראשון שאנחנו בטוחים שכבר ידע לדבר, כנראה דיבור פשוט, אבל ידע כבר לדבר. אנחנו במאות אלפי השנים שאחרי זה רואים שכלול הולך ומתקדם של כלי האבן. וכלי אבן הרבה יותר משוכללים, מה שנקרא תקופת האבן הבינונית והחדשה, מופיע אצל שני טיפוסים, אנחנו הומו ספיאנס בצפון אפריקה, והאדם הניאנדרטלי באירופה. התקיימנו במקביל, בערך מלפני 300,000 שנה, כאשר הענף של הספיאנס בצפון אפריקה והענף של הניאנדרטל, והיו עוד ענפים גם באסיה באותו זמן, מפתחים כלי אבן יותר ויותר משוכללים. שלב מכריע מופיע בערך לפני 80,000 שנה, כשההומו ספיאנס החדש יותר, אני אדבר על זה בהמשך, יוצא מאפריקה, עובר דרך ישראל ומתחיל לכבוש את אסיה ואת אירופה, מתנגש עם הניאנדרטלים, בסופו של דבר מחסל או דוחף את הניאנדרטלים, והיתרון שלו כנראה זה חשיבה מופשטת. החשיבה מופשטת שלנו מסתמנת באומנות. אנחנו פתאום רואים שהאנשים האלה מציירים על קירות, מציירים במערות, חורטים על אבנים, מייצרים קישוטים, יחד עם קוברים את האנשים, כבר קודם קבעו את האנשים, אבל גם הניאנדרטל וגם הספיאנס הראשון, אבל עכשיו הם קוברים אותם עם קישוטים, עם שרשרות. יש איזו רגישות ליופי, ואנחנו מבינים שהחשיבה המופשטת הזאת הקפיצה את האדם, והקפיצה בעצם את האבולוציה התרבותית. המהפכה החקלאית, שהתרחשה בערך לפני 13,000 שנה, ונדבר על זה בהמשך, אפשרה מגורי קבע, אפשרה שכלול מאוד מתקדם של הכלים, אפשרה אספקת מזון, אפשרה הקמת יישובים הולכים וגדלים, ובסופו של דבר גם ערים. כאשר הכפר מייצר את המזון, והעיר שאיננה מייצרת מזון, חיה על עודפי המזון של הכפרים, ומספקת לכפרים תרבות, ביטחון, טכנולוגיות, מכשירים וכך הלאה. אני לא כך רואה מה שיש לי פה בפינה, איך אני יכול להזיז את זה? ככה. והיסטוריה. בסדר. הופעת הכתב וההיסטוריה, בעצם אנחנו מגדירים את ההיסטוריה מהופעת הכתב, זה גם כן שלב מכריע, בערך לפני 5,200 שנה, ואחר כך המהפכה התעשייתית לפני 250 שנה, שבבת אחת מקפיצה את האבולוציה התרבותית שלנו ומקפיצה אותה מאוד. עד לשלב הזה האדם משתמש באנרגיה של הידיים שלו, של בעלי חיים, קצת רוח ומים, ופתאום יש לנו מנוע קיטור, אחר כך מנוע שמופעל על ידי דלק נוזלי, והבן אדם יכול לכבוש את העולם, בהמשך גם את החלל. המהפכה הכימית בראשית המאה הקודמת עשתה שני דברים. דבר אחד, סיפקה לנו תרופות, הפסקנו למות מכל זיהום וכל מחלה. המצב לפני זה היה שמעל למחצית הילדים מתו בשנת חייהם הראשונה,
שליש מהאנשים מתו בגלל זיהומי לידה, ופתאום אנשים נשארים בחיים, ומצד שני אפשרה לספק מזון, מכיוון שהמהפכה הכימית יצרה דשנים כימיים שהעלו את היבול בכמה מכפלות, וסיפקה חומרי הדברה כימיים שיכלו לשמור על היבול שלא ילך לאיבוד. ולבסוף, מהפכת המידע, שהתחילה לפני 50 או אולי 60 שנה כבר, ואנחנו נמצאים בעיצומה, ובעצם הפכה את כל העולם לעולם אחד, לעולם של האינטרנט. האם קיים שלב מכריע שאפשר את ההתפתחות של האבולוציה התרבותית? למעשה כל אחד מהשלבים האלה הוא הכרחי. אי אפשר לקפוץ עליו שלב, אבל ישנם שני שלבים שהדגשתי אותם. אחד זה חשיבה מופשטת, שאפשרה להומו ספיאנס המודרני, אנחנו, להשתלט על כל כדור הארץ ולחסל את הטיפוסים הקודמים, והמהפכה החקלאית, חקלאות ומגורי קבע, שאפשרה את אבולוציה של התרבות המודרנית, ואנחנו נראה שקבוצות אנושיות שלא עברו את המהפכה החקלאית, נשארו ציידים ולקטים, כמו למשל בג'ונגלים של אמריקה הדרומית עדיין יש שבטים כאלה, קצת באפריקה, היו גם באוסטרליה אבוריג'ינים. הקבוצות האלה נעצרו בשלב שלפני החקלאות ומגורי הקבע, ולא יכלו להתקדם יותר, כי בלי מהפכה חקלאית לא ניתן להמשיך להתקדם. בואו נסתכל קצת על קצב כיבוש העולם. היציאה הראשונה של הומו ספיאנס, הומו ספיאנס נמצא בצפון אפריקה, והיציאה הראשונה שלו היא לפני 120,000 שנה, הוא מגיע לישראל, אנחנו מוצאים שרידים שלו בעובדיה בעמק הירדן, שער הגולן ואחרים, פוגש כאן אוכלוסייה יציבה של ניאנדרטלים. הפגישה הזאת כנראה הסתיימה באיזושהי בלימה של הספיאנס, ואולי אפילו נסיגה שלו חזרה לאפריקה. וכל המרחב הזה נשאר ניאנדרטלי. אבל לפני 80,000 שנה יציאה שנייה של הומו ספיאנס חדש, הומו ספיאנס עם חשיבה מופשטת, עם אומנות, עם ארגון חברתי שמאפשר לו לא רק בשבטים קטנים, אלא בעמים שלמים, ונגד הקבוצה הזאת שיוצאת, אף טיפוס אדם לא יכול לעמוד, והם מתחילים לכבוש את העולם. לפני 80,000 שנה הם יוצאים כאן, תוך 20,000 שנה הם כבר באוסטרליה, שזה הישג אדיר. השאלה איך הם הגיעו לאוסטרליה, אנחנו אולי נגיד על זה מילה. עוד 20,000 שנה הם מצליחים לעבור את המחסום של ההימאליה, להיכנס למרכז אסיה, לאזור של סין וצפונה. הכניסה שלהם לאירופה מאוד איטית, כי באירופה יש אוכלוסייה יציבה של ניאנדרטל שחוסמת אותם, ולאט לאט הם דוחקים את הניאנדרטלים, קצת גם מתערבבים בהם, ורוב אירופה כבר לפני 35,000 שנה הומו ספיאנס, הניאנדרטלים האחרונים בדרום ספרד שרדו עד לפני 20,000 שנה. כל אסיה, עד קמצ'טקה, עד לקצה, עד לאזורים הקרים והרחוקים ביותר, כבר מאוכלסת לפני 25,000 שנה. האדם עובר את מיצר ברינג, גם כן שאלה מעניינת איך, מגיע לצפון אמריקה לפני 20,000 שנה, ולדרום אמריקה בערך לפני 14,000-15,000 שנה. צפון אמריקה זה גם כן ממצאים מאוד חדשים, עד לפני 4 שנים, כל דבר שתקראו דיברו על צפון אמריקה מאוכלסת רק לפני 15,000 שנה, אבל ממצאים חדשים מדברים על לפחות 20,000 שנה. סך הכל, מלפני 80,000 שנה ועד לפני 15,000 שנה, כל העולם, כל כדור הארץ מאוכלס, פרט לאנטרקטיקה, פרט לקצת איים באוקיינוס. יש כאן כמה שאלות מכריעות. מה דחף את ההומו ספיאנס להפצה הכל עולמית הזאת? אין שום אורגניזם אחר שעשה דבר כזה. זה מטורף. כי אותו יצור צריך לחיות גם בג'ונגלים הטרופיים וגם במדבר הלוהט וגם באזורים המאוזגים וגם באזורים הקפואים הקרים ביותר. הוא עובר, שהוא כובש את האמריקות, הוא עובר מאזורים קרים
דרך אזורים חמים ויבשים, דרך ג'ונגלים, עוד פעם לאזורים קפואים, ואותו אדם, אותה אוכלוסייה, אותו מין ביולוגי, מגיע לכל מקום. מה אפשר לו לעשות את זה? איך הוא יכול היה לעשות את זה? איך הוא הגיע לאוסטרליה? איך הוא הגיע לאמריקה? ננסה לענות על השאלות האלה בהמשך. רק על השאלה הראשונה אני אגיד אולי מילה. ההנחה היא שההתפשטות של ההומו ספיאנס לא הייתה מסיבה של חוסר מקום או חוסר מזון. אנחנו מדברים על אוכלוסיות מאוד קטנות, אפילו אחרי שהוא מציף את כל העולם, לא מדובר על יותר מאשר 10 מיליון אנשים על כל כדור הארץ. כנראה פחות, מקסימום 10 מיליון, נפוצים על מרחב עצום, ולכן מדובר על אוכלוסיות מאוד דלילות, ולא הייתה להם סיבה לחפש מזון. יותר מזה, הם בהרבה פעמים עברו מאזורים נוחים עם הרבה מזון לאזורים הרבה יותר קשים. מה הסיבה לעבור מדרום אסיה הנוח למרכז אסיה ולצפון אסיה הקפוא והקר? ואותו דבר באזורים אחרים. זה לא חיפוש מזון, זה לא צפיפות, זה כנראה סקרנות. זה כנראה איזושהי דחיפה לראות מה קורה מעבר לאופק. כנראה בכל קבוצה שהתבססה באיזשהו מקום, אחרי כמה דורות, קמה קבוצה של צעירים שאומרים, אנחנו מוכרחים, אנחנו חיינו פה בצפון אמריקה, אנחנו מוכרחים לראות מה קורה יותר דרומה. והם יורדים דרומה ועושים אוכלוסייה חדשה. ואחרי כמה דורות יורדים עוד יותר דרומה, ובצורה כזאת כובשים את כל העולם. בואו נסתכל קצת על המהפכה החקלאית. המהפכה החקלאית הראשונה הייתה פה, בסהר הפורה, באזור שבעצם מתחיל מישראל, אפילו אולי ממצרים, ומגיע דרך דרום טורקיה, צפון סוריה עד לעיראק. זה התרחש לפני 9,000 שנה, זאת אומרת 7,000 לפני הספירה, לפני 9,000 שנה, בעיתו חיטה, שעורה, אפונה, וגם בעיתו בעלי חיים, על בעלי חיים נדבר אחר כך. כנראה, לפי הידע כיום, יריחו הייתה העיר הראשונה, כלומר היה המקום הראשון שכמה אלפי אנשים התחילו לחיות ביחד בלי לייצר מזון, אלא לקבל מזון מהסביבה ולספק לסביבה טכנולוגיה, מחשוב, שלטון, ביטחון וכך הלאה. המהפכה החקלאית בסין התרחשה 2,000 שנה יותר מאוחר. הם בעיתו אורז, דוחן וסויה. עוד 1,000 שנה יותר מאוחר יש באינדונזיה מהפכה חקלאית, בתנאים טרופיים, עם קנה סוכר וים, ורק לפני 4,500 שנה, כלומר, פיגור של 4,500 שנה מאיתנו, המהפכה החקלאית הראשונה במקסיקו, במרכז אמריקה. הם מבייתים תירס, עדשים, שועית. עוד 1,000 שנה אנחנו הולכים, יש לנו בדרום אמריקה מהפכה חקלאית, ועוד יותר מאוחר במערב אפריקה. לא בטוח שהמהפכה החקלאית במערב אפריקה היא עצמאית, זה מסומן כאן בעיגול ולא בצורה רב צלעית, בשביל לרמוז שאולי זה לא עצמאי. יש גם חשד שגם המהפכה החקלאית בסין הושפעה מהמהפכה החקלאית שהייתה אצלנו, אבל הדברים האלה לא ברורים. עוד פעם השאלות, על חלקם ננסה לענות. מדוע תרבות הצמחים בסהר הפורה אצלנו הקדים בצורה כל כך ברורה את שאר האזורים? למה לא התרחשה בכלל מהפכה חקלאית באירופה? לא בדרום אפריקה, תשימו לב שדרומה מהסהרה, דרומה מהאזור הטרופי, אין מהפכה חקלאית, למרות שיש פה אוכלוסיות מאוד גדולות של בני אדם, ובעיקר לא באוסטרליה. יבשת גדולה ללא שום מהפכה חקלאית. למה כמעט תמיד הורבטו מינים של דגן ומינים של קטנית? על השאלה האחרונה אני אענה כי היא די ברורה. הדגן בדרך כלל מספק לנו את הפחמימות, את האנרגיה, הקטנית בדרך כלל מספקת את החלבון, והתרבות של דגן וקטנית מאפשר מזון צמחוני די מאוזן, אבל תמיד
הוא מלווה במזון מן החי. כלומר, אין לנו אף תרבות כאן שלא במקביל לא מבייתת בעלי חיים, נדבר עוד מעט על בעלי החיים, ומקבלת מזון גם מן החי. ועכשיו לשאלה מרתקת. האם המהפכה החקלאית הזאת, שלאט לאט כבשה את כל העולם, והייתה תנאי להמשך ההתפתחות, האם היא היטיבה עם בני אדם או לא? ועל כך יש דעות שונות. הראשון שעסק בזה בצורה ברורה היה רוסו במאה ה-19, והוא בעצם טען שהמהפכה החקלאית לא היטיבה עם האנשים אלא הרעה איתם. הוא אמר שהתרבות, המדע ובעיקר החקלאות והתעשייה יצרו חוסר שוויון, יצרו אוכלוסייה עירונית עם עוני, עם סבל, עם ריחוק מהטבע. הצייד והמלקט היו פרא אציל, הוא קרא להם, היו אנשים מאושרים וחופשיים שמחוברים לטבע, וברגע שהמהפכה החקלאית והיישוב העירוני הרחיק אותנו מהתנאים הטבעיים שהיינו צריכים לחיות בהם. בעקבות דבריו חוברו ספרים שונים על הפרא האציל הזה, כדוגמה קרל מאי, שאנחנו בתור ילדים אהבנו את הספרים שלו, שהוא היה בכלל סופר גרמני שכתב על צפון אמריקה, על האוכלוסייה האינדיאנית, ודיבר על הפרא האציל הזה שנאבק מול הכיבוש של הלבנים. מעניין שנכתבו הרבה ספרים על הפרא האציל של צפון אמריקה, הרבה פחות על דרום אמריקה, כמעט כלום על הפרא האציל של אפריקה, ואפילו לא ספר אחד על הפרא האציל האבוריג'יני המסכן של אוסטרליה. אף אחד לא נתן להם את הכבוד, למרות שהם היו ציידים לקטים בדיוק מאותו סוג. יובל נוח הררי, שכתב ספר שזכה להצלחה עצומה, קיצור תולדות האנושות, הוא טוען שהמהפכה החקלאית הייתה התרמית הגדולה ביותר של ההיסטוריה. אני לא יכול להתאפק ואני אקרא לכם קטע קצר, פסקה אחת, בשביל לראות עד כמה הוא חריף. דרך אגב, זה הספר שלו, נראה אם אני מצליח להראות לכם את זה, אבל זה הופך את התמונה. טוב, מעניין, זה הופך את התמונה. אני קורא קטע מתוך הספר שלי. תדבר קרוב למיקרופון. אוקיי, עכשיו זה יותר טוב? כן. טוב. המעבר מליקוט וציד לחקלאות נתפס בעבר כמשהו ברור מאליו. התיאוריה השלטת אמרה שעם הזמן בני האדם נהיו יותר ויותר אינטליגנטים, למדו להכיר את צפונות הטבע טוב יותר, עד שהגיע הרגע שבו הם גילו כיצד ניתן לביית כבשה או לזרוע ולטפח חיטה. ברגע שהם גילו את זה, הם קפצו על המציאה, נטשו את דרך החיים הקשה וחסרת הביטחון של הלקטים, התיישבו ליהנות מחייהם השבעים והנעימים הרבה יותר של חקלאים. שום דבר בתיאוריה הזאת אינו נכון. אין ראיות לכך שבני אדם הלכו ונעשו אינטליגנטים יותר. לקטים הכירו את צפונות הטבע לפני ולפנים זמן רב קודם למהפכה החקלאית, שכן הם היו תלויים להישרדותם בהיכרות מעמיקה עם בעלי החיים שהם צדו והצמחים שהם לקטו. וחשוב מכל, חייהם של החקלאים היו בעצם פחות צבעים ופחות נעימים מאלו של הלקטים. הלקטים נהנו מתזונה יותר טובה ויותר מגוונת, עבדו בממוצע פחות שעות, מלאכתם הייתה יותר מעניינת ומתאימה לכישוריהם הגופניים. הם היו פחות חשופים לרעב ולמחלות. המהפכה החקלאית אומנם הגדילה את סך המזון שעמד לרשות המין האנושי, אבל רובו ככולו התבזבז על שני דברים, על גידול עצום באוכלוסייה ועל תמיכה באליטה עשירה קטנטנה. החקלאי הממוצע עבד קשה יותר מהלקט צייד הממוצע, אכל בתמורה פחות מזון. המהפכה החקלאית הייתה תרמית העוקץ הגדולה ביותר בהיסטוריה. אז יש לנו כאן טענה שהוא מביא אותה לקיצוניות. רוסו היה הראשון שהעלה את זה. רוסו דיבר על חזרה לטבע, לחזור ולחיות.
יובל, יש היום אנשים בודדים שהצטרפו לחיות עם שבטים בג'ונגל של דרום אמריקה. יובל נוח הררי לא עשה את זה, למרות שהוא טוען שהם הרבה יותר מאושרים מאיתנו. גם בתנ"ך אנחנו מוצאים. בתנ"ך, כשהם מגורשים מגן העדן, וגן העדן זה הציידים לקטים, ומתחילים לחיות, בעצם עוברים את המהפכה החקלאית, אז נאמר, בזיעת אפיך תאכל לחם. יהיה לך נורא קשה. אבל יותר מאוחר כשמתיישבים והופכים לחקלאים מסודרים, ויש להם כפרים מסודרים, אז הם אומרים, עובד אדמתו יסבע לחם, איש תחת גפנו ותחת תאנתו, ובעצם הכוונה, החקלאות נותנת לי מזון, נותנת לי ביטחון, נותנת לי שקט, אז שני הדברים מוצגים גם בתנ"ך. אז אם ככה, המהפכה החקלאית אפשרה אבולוציה תרבותית, אבולוציה טכנולוגית וחברתית, אפשרה עלייה מתמדת בגודל האוכלוסייה, ברמת החיים, יצרה ערים, ממלכות, אבל גם ניצול ועוני, שעבוד, עבדות, והיא יצרה גם איום אקולוגי על המשך קיום האדם על כדור הארץ. אז הדיון הזה על המהפכה החקלאית, אנחנו נעזוב אותו בנקודה הזאת, וננסה להבין מה קרה, איך הגזע הלבן השתלט כל כדור הארץ. נסתכל קצת במהירות על חילופי התרבויות המובילות מראשית ההיסטוריה. אנחנו אמרנו שהתרבות מתחילה בקשת הפורייה, ממצרים דרך ישראל, דרך צפון סוריה ועד לעיראק של היום. יש לנו כאן ראשית הכתב, בעצם ראשית הכתב זה בשומר, כאן יש תרבות פנטסטית בשומר, שבמשך 1200 שנה יש לנו כאן תרבות עירונית מפותחת, עם מלא ספריות וכמות אדירה של מידע שהם השאירו אחריהם. אחר כך התרבות עוברת צפונה לאכד ולאשור, וסך הכל המרכז התרבותי הזה, 3,000 שנה, בעצם שלט על כל המרחב כאן, במקביל למצרים, פיתח את כתב היתדות שהיה הכתב המקובל, הארמית הייתה השפה המקובלת, אוקיי. אבל השלטון הזה הסתיים עם כורש ועם השתלטות של הפרסים על כל המרחב. בעצם האימפריה הפרסית זאת האימפריה הראשונה ששולטת על כל העולם התרבותי של אז, אפילו אצלנו כתוב במגילת אסתר, מהודו ועד כוש. ובאמת, האימפריה הייתה באמת מהודו ועד מצרים, עד לתוך אפריקה. אבל הם שלטו מעט זמן, בערך 200 שנה. הם הגיעו לאירופה במידה מועטה, ונעצרו על ידי היוונים. בשורה של קרבות מאוד מאוד קשים, ובסופו של דבר, אלכסנדר מוקדון והתרבות היוונית מנצחת, ואלכסנדר מוקדון שהלך מזרחה, מכיוון שהוא האמין שכל התרבות זה במזרח, הוא הופך את האימפריה הפרסית לאימפריה יוונית, השפה השולטת היא יוונית, הכתב הופך להיות כתב יווני, כתב אותיות, וקפיצה תרבותית מאוד מאוד גדולה, והשלטון הוא עוד פעם מהודו ועד מצרים ועד דרום אירופה, עד יוון. הוא לא מסתכל מערבה, אבל מערבה ממנו מתפתחת תרבות נוספת, וזה הרומאים. הרומאים הלכו מערבה והשתלטו בעצם על כל אירופה לא קפואה, צפון אירופה עוד היה קר מאוד, אבל גם על צפון אפריקה, בעצם על כל המרחב של הים התיכון, וגם על האזור שלנו, והגיעו כמעט עד הודו, אימפריה עצומה שהחזיקה מעמד כמעט 1,000 שנה גם כן. מ-500 לפני הספירה ועד 400 אחרי הספירה, ואחר כך היא התפצלה לשניים. יש לנו האימפריה הביזנטית, רומא המזרחית, והרומא המערבית שלאט לאט מתפצלת למדינות בודדות באירופה. רומא המזרחית מתקיימת גם כן כמעט 1,000 שנה, מ-400 לספירה עד 1,400 לספירה, קצת יותר מ-1,000 שנה.
ובסופו של, במהלך קיומה היא מוחלפת, בהתחלה מתקיימת במקביל לאימפריה האסלאמית. אחת השאלות המעניינות שאנחנו לא ניכנס אליהן, איך זה קורה שכל פעם נוצרת תרבות מתפתחת, משתלטת על מרחבים עצומים, מפתחת יכולות פנטסטיות, ואחר כך איכשהו קופאת ומוחלפת על ידי תרבות אחרת שיותר מתקדמת ממנה. בכל אופן, האימפריה האסלאמית על המרחב המזרחי כולו, על המרחב הדרומי כולו, אבל אירופה היא כמעט לא מצליחה להיכנס, רק לספרד. אבל אחריה היא מוחלפת על ידי העות'מאנים, והעות'מאנים שיש להם אימפריה ענקית כן מצליחים להיכנס לאירופה, ובעצם כובשים את כל דרום אירופה. מגיעים עד הונגריה, עד פולין, עד כל רומניה, בולגריה של היום, כל האזורים האלה נכבשים על ידי האימפריה העות'מאנית. האימפריה הזאת מתקיימת כ-400 שנים, 450 שנה, ובמקביל לזה, מה שקורה שהמדינות אירופה, במקום להתמודד עם האימפריה העות'מאנית, מתפשטים למרחבי כדור הארץ. הראשונים זה הספרדים, שכובשים אזורים גדולים באמריקה ואזורים נוספים, ואחריהם, כן, בואו נראה, אחד הספרדים, הכיבוש שלהם של אמריקה, היה אכזרי מאוד, ואחד הקרבות המפורסמים, בשנת 1532, פיסארו הספרדי, עם 168 חיילים ספרדים, מנצח את צבא האינקה עם 80,000 לוחמים. הורג 7,000, שובע את אטהולפה המלך שלהם, אחר כך הם הורגים אותו. אף חייל ספרדי אחד לא נהרג בקרב הזה. הם לא השתמשו ברובים שלהם, מכיוון שלא היה להם מספיק תחמושת מול 80,000 לוחמים. הם השתמשו רק בחרבות. אבל החרבות פלדה הפנטסטיות שלהם, מולם עמדו הלוחמים של האינקה, שהם לא עברו אפילו לא תקופת הברזל, אפילו לא נחושת, הם השתמשו בכלי אבן ועץ. זה מה שהיה לתרבות הזאת של האינקה, וה-80,000 לוחמים עם כלי אבן ועץ, לא היה להם שום סיכוי מול הספרדים המיומנים עם החרבות פלדה שלהם. בין להשתלטות של הספרדים, גם האנגלים. מדינה קטנטונת, אנגליה, משתלטת על אזורים עצומים בעולם. כאן אנחנו רואים את האימפריה הבריטית בשיא גודלה, 1920. היא כבר הפסידה את צפון אמריקה. צפון אמריקה כבר עצמאית, אבל שולטת באזורים עצומים, כולל במזרח התיכון, ועל זה נאמר שהשמש אף פעם לא שקעה מעל הכתר הבריטי. בעצם העימות הצפוי היה ספרדים לאנגלים, כי מי שישלוט על האוקיינוסים בעצם ישלוט על כדור הארץ. היו קרבות ימיים קשים ביותר בין הצי הבריטי לצי הספרדי. צריך לזכור, אלה אוניות מפרש. זה עדיין טכנולוגיה של אוניות מפרש, אין עוד מנוע. אבל אוניות מפרש היו מאוד משוכללות, מאוד יעילות. אוניות תותחים היו עושים קרבות של אוניות תותחים, גם אונייה מול אונייה וגם אונייה מול יבשה, ובסופו של דבר הבריטים, האנגלים מנצחים, ובעצם הופכים לשליטי האוקיינוסים בעולם, ועם זה התרבות האנגלית הופכת בעצם לתרבות המובילה. ועכשיו אנחנו מגיעים לשאלת המפתח. מה היו הסיבות לניצחון של הציוויליזציה האירופית על שאר התרבויות? אנחנו רואים שאיפשהו ב-400-500 שנה האחרונות, התרבות האירופית טסה קדימה, שאר אזורי העולם, גם באמריקה, גם באפריקה, גם באוסטרליה, נשארים בעצם צעדים לקטים. הם לא עוברים את כל מה שאנחנו עברנו. והשאלה היא, מדוע? האם מדובר כאן על יתרון גנטי, יתרון גזעי, אנחנו הגזע המוביל והם גזע נחות, או שאולי הסברים אחרים? הסיבות לניצחון של האירופאים הן די ברורות. יש להם נשק עדיף,
יש להם רובים וחרבות. הילידים אולם בצפון אמריקה עומדים עם חיצים וחניתות, בדרום אמריקה אפילו אין להם חיצים וחניתות. ככה גם האבוריג'ינים, כלי אבן ועץ, זה מה שיש להם, וכמובן אין להם שום סיכוי מול האירופאים. יש להם טכנולוגיה עדיפה, אוניות, פלדה. נקודה מאוד חשובה זה ארגון והתרבות העדיפים. האירופאים מגיעים ברמת ניהול גבוהה, ברמה של עמים, ברמה של צבאות, ומולם עומדים שבטים. לילידים אין אפילו כתב, אין שום יכולת של רמה תרבותית שיכולה להתמודד. נקודה מעניינת היא הנקודה של המחלות האפידמיות. בכל מקום שהאירופאים נפגשו עם ילידים, הם הדביקו את המקומיים במחלות שחיסלו מיליונים. זה קרה גם בצפון אמריקה, גם במרכז וגם בדרום אמריקה, זה קרה באפריקה, ואחר כך זה קרה באוסטרליה. המחלות רצו לפני ההתקדמות של האירופאים. כאשר הם התקדמו באמריקה הצפונית, והם הגיעו לתרבות שהייתה על המיסיסיפי, כבר 95% מהאנשים שם מתו, מהמחלות שהאירופאים הדביקו אותם. 5% האחרונים שנשארו ברחו בעצם, והם נכנסו לאזורים ריקים כמעט מאוכלוסייה. השאלה היא ממה נובעת העדיפות של האירופאים, בנשק, טכנולוגיה, ארגון, ברמה תרבותית ובעמידות למחלות. האם זה באמת עדיפות גזעית גנטית של הגזע האירופית? האם הגזע הלבן הוא גזע עליון, או הגזע הארי, או אולי היהודים? תכונה מעניינת היא של כמעט כל קבוצה אנושית שהיא חושבת שהיא עדיפה על אחרים. אנתרופולוגים שחקרו שבטים בדרום אמריקה וגם באפריקה גילו שקורא לעצמו בני אדם, ולאחרים הוא מניח שהם נחותים ממנו. הם לא בני אדם, הם נחותים. זאת אומרת, הקבוצה הזאת קיימת בכל קבוצה אנושית. אז גם היהודים חושבים שהם אב נבחר, וגם הגרמנים חושבים שהם אב נבחר, ודרך אגב גם הסינים חושבים את זה ומי לא. אבל בכל זאת, העובדה היא העדיפות העצומה של ההישגים של האירופאים, ובכלל גם של המזרח התיכון, על שאר הקבוצות האנושיות. איך אפשר להתמודד עם הנושא הזה? אז באמת, סליחה. אוקיי. אז עכשיו השאלה היא האם ייתכן שההסבר הוא בכלל תנאים גיאוגרפיים והיסטוריים שהם יוצרים, הם שולטים וקובעים את ההתפתחות התרבותית. אנחנו ננסה לראות את שתי התיאוריות, את התיאוריה הגזעית מול התיאוריה הגיאוגרפית. בשנת 1994, בסך הכל לפני פחות מ-30 שנה, יצא ספר עב כרך שנקרא The Bell Curve בארצות הברית, עקום הפעמון, עם שני מחברים, הרינגסון ומרי, שבעצם מטרת הספר הייתה להוכיח שהתיאוריה הגזענית היא נכונה, שהגזע הלבן הוא גזע עליון, ושהגזעים האחרים נחותים, ובייחוד הגזע השחור הוא נחות באופן ברור. הם עשו את זה על ידי כך שהם לקחו נתונים סטטיסטיים רשמיים מהמחלקות לסטטיסטיקה במדינות השונות בארצות הברית, וגם מהנתונים הסטטיסטיים על כלל ארצות הברית, ניתחו את הנתונים האלה והוכיחו שהשחורים הם נחותים והלבנים הם עליונים. בעצם הקו מחשבה שלהם היה כזה. אם אנחנו מסתכלים על הגזע הלבן לבד, אפשר לראות שערכי IQ, זאת אומרת ערכי אינטליגנציה, בגזע הלבן, יש מתאם מיטבי עם ההצלחה המקצועית והכלכלית. זאת אומרת, אם אני בודק אצל לבנים, אני רואה שמי שיש לו IQ נמוך, הוא לרוב לא מצליח מבחינה מקצועית וכלכלית, הסיכוי שלו להצליח מאוד קטן, וככל שה-IQ עולה, הסיכוי להצליח עולה. זה אצל לבנים.
עכשיו, אם נסתכל על ההיספנים ועוד דברים, נראה שההצלחה הכלכלית שלהם נמוכה מאוד. מה המסקנה מזה? המסקנה שההיספנים והשחורים נחותים מבחינת אינטליגנציה, ולכן נחותים כלכלית, מקצועית, אקדמית, מנטלית, יש להם נטייה לפשיעה ועוד ועוד ועוד, כל מה שמפורט בספר. אני אראה דוגמה אחת או שתיים או שלוש, דרך המחשבה שלהם, איך הם מנסים להוכיח את זה. הנה גרף מתוך הספר שלהם, שמנסה לבדוק אצל לבנים קודם, מה הסיכוי של לבנים לחיי עוני. בציר ה-Y יש לנו את הסיכוי לחיי עוני, ובציר ה-X יש לנו את ה-IQ של בוגרים וגם את רמת ההכנסה של ההורים. הגרף הראשון השחור זה IQ של בוגרי תיכון, והוא לגמרי ברור. למי שיש IQ נמוך, הסיכוי שלו להיות עני הוא גבוה. למי שיש IQ גבוה, הסיכוי שלו להיות עני הוא נמוך. מתאם שלילי ברור ביותר. אם בודקים את ההכנסה של ההורים של בוגרי תיכון, גם כן מוצאים שלמי שיש הכנסה נמוכה, יש לו סיכוי להיות יותר עני, ולמי שלהורים שלו יש הכנסה גבוהה, הסיכוי שלו להיות עני יורד. אבל השיפוע פה הרבה יותר קטן. זה אומר שה-IQ של בוגרי תיכון הוא הגורם העיקרי להצלחה שלהם בחיים. וההכנסה של ההורים הוא גורם משני. אם למישהו יש IQ גבוה, אפילו אם ההורים שלו עניים, הוא יצליח בחיים. ואם למישהו יש IQ נמוך, אפילו אם ההורים שלו עשירים לא יעזור לו, הוא יהיה טמבל. זה לגבי לבנים. כאשר בודקים IQ של בוגרי קולג', בוגרי קולג' לכולם יש IQ בינוני ומעלה, גבוה, אף אחד מהם לא יכול להיות עני, לכולם יש הצלחה בחיים, אין בעיה. זה לגבי לבנים. כלומר, מסקנה, IQ הוא מנבא הצלחה הטוב ביותר, יותר ממצב סוציו-אקונומי. עכשיו בואו נסתכל על תוצאות טיפוסיות במבחני התאמה לתפקיד אצל מורים. מורים לבנים מצליחים במבחני התאמה לתפקיד. בקליפורניה 80%, בפנסילבניה 93%, בניו יורק 83%. מורים שחורים מצליחים הרבה פחות במבחני התאמה. בקליפורניה רק 35%, בגורג'יה 40%, לעומת 87% של הלבנים, הצלחה מאוד נמוכה של השחורים. מסקנה, יש הבדל מובהק בהצלחת מורים לבנים מול שחורים. עכשיו בואו נראה, הם עובדים, בואו נבדוק את המשכורת השנתית הממוצעת של עובד בגיל 29. אם בודקים את כלל העובדים, רואים שמשכורת שנתית ממוצעת של לבן יותר גבוהה משל שחור, הלטינים הם איפשהו באמצע. אבל אם בודקים עובד בגיל 29 ו-IQ 100, רואים שהמשכורת די דומה. לשחור המשכורת טיפה יותר נמוכה, זה לא משמעותי. ומכאן המסקנה שלהם שאין אפליה. אם יש לך IQ 100, גם אם אתה שחור אתה תקבל את אותה משכורת, אבל אתה טמבל. אין לך IQ 100, ולכן המשכורת שלך נמוכה. אין אפליה, השחורים באמת נחותים. זה בעצם דרך החשיבה של הספר הזה. בנוסף הם אומרים, תראו, ידוע שיש הבדלים גנטיים בין הגזעים, מבחינה גופנית, מבחינה פיזיולוגית, נניח השחורים מאתיופיה יודעים לרוץ מרחקים ארוכים, השחורים ממרכז אפריקה הם הכי מהירים במרחקים קצרים. למה שלא נניח שיש גם הבדלים גנטיים מנטליים ואינטלקטואליים, סביר להניח, והנה אנחנו הוכחנו שהשחורים פשוט יש להם IQ הרבה יותר נמוך בממוצע. וגם מבחן התוצאה הם אומרים, האינדיאנים באמריקה הגיעו לרמה תרבותית נמוכה, האפריקנים עוד פחות, האוסטרלים הכי נמוך מכולם, זה צריך להוכיח חד משמעית שהגזע שלהם הוא נחות. הספר הזה עורר כעס עצום, נכתבו המון מאמרים נגד, שהתפרסמו בעיתונות, ושנה, שנתיים אחרי זה יצאו בספר. זה הספר, הספר נקרא The Bell Curve Wars. זה אוסף מאמרים
שמנסים להוכיח שכל הטיעונים שהובאו בספר הקודם אינם תקפים ואינם נכונים. אני אראה כאן דוגמה אחת או שתיים. אוי, איך יצאתי? רק שנייה. נכנסתי פה להפגנות של נתניהו. בסדר, חזרתי. הם אמרו ככה, בואו נסתכל עוד פעם על הסטטיסטיקה הרשמית של השלטונות האמריקאים. בואו נראה איזה אחוז אמריקאי בוגרי קולג' אצל דור ראשון של בני מהגרים. ארצות הברית זה מדינת מהגרים. יש בעיקר מהגרים מאירופה בתקופה הראשונה, אחר כך היו גם מהגרים כמובן מאסיה ועוד. בואו נבדוק את ההצלחה בסיום קולג' לא אצל המהגרים, אלא אצל הדור הראשון של הבנים שלהם. מה שאנחנו רואים שאצל דוברי צרפתית, רק 16.7% מהילדים, מהבנים, סיימו קולג'. אצל הדאץ', אצל ההולנדים 18.5%, אצל האיטלקים 21%, וכולם הם בסביבות ה-20%. רק אצל יוצאי אנגליה יש לנו 28%, ווילס 31%, הסקוטים 33.3%. אבל הבנים של מהגרים מרוסיה, כמעט 50% מהצאצאים גמרו קולג'. אז איך אפשר להסביר את הפער העצום הזה? קודם כל הם אומרים, יש יתרון מובהק לצאצאים מהגרים מרוסיה. עכשיו הם אומרים, הבדלים מובהקים בהצלחה קיימים גם בקבוצות בתוך הגזע הלבן. האם זה מעיד על IQ? הלוא הטיעון של הספר הקודם היה שזה מעיד על IQ. כלומר, לפי זה, יוצאי דוברי צרפתית, שההורים שלהם דוברי צרפתית, הם טמבלים גמורים, ואלה שבאו מרוסיה הם גאונים. הטענה היא סביר שההבדלים האלה אינם גנטיים, אלא הם תוצאה של הבדל תרבותי. זה בעצם הטיעון הבסיסי, שהילד מקבל את הבסיס התרבותי שההורים שלו הם מקיימים. הדבר מעניין שהמהגרים מרוסיה היו ברובם יהודים. וזה ההסבר להצלחה העצומה של הילדים שלהם, כי המהגרים מרוסיה כמעט כולם ידעו קרוא וכתוב, יהודים כולם ידעו קרוא וכתוב, המהגרים מהולנד ומאיטליה רובם לא ידעו קרוא וכתוב, בטח לא באנגלית. ההצלחה של מהגרים מאנגליה, ווילס וסקוטלנד, כי ההורים שלהם ידעו אנגלית, אומנם לא כולם ידעו קרוא וכתוב, אבל לפחות בעיית שפה לא הייתה להם, לאחרים הייתה בעיית שפה. היהודים שבאו מרוסיה הייתה בעיית שפה, אבל כולם ידעו קרוא וכתוב, והילדים שלהם הצליחו מאוד, אנחנו רואים את זה עד היום. טוב, אז אם ככה הטענה היא שמבחני IQ בעצם אינם תקפים להשוות בין אנשים מבסיס תרבותי שונה. יש להם הטיה תרבותית מאוד חזקה, את ה-IQ בונים לפי תרבות מסוימת, וזה מתאים רק לאנשים שגדלו באותה תרבות. וגם האדם שכמו שאמרנו, הוא התמחה באופורטוניזם, יכולת הסתגלות עצומה, כל ילד מכל גזע יתאים את עצמו לתרבות שאליה הוא נחשף. ואומנם ילדים שחורים שאומצו על ידי משפחות לבנות, הם פתאום לא טמבלים, ופתאום יש להם הצלחה כלכלית בדיוק כמו ללבנים. אוקיי? אבל צריך לזכור שסביר שיש הבדלים גנטיים, גם בתחום המנטלי והאינטלקטואלי. למשל במוזיקה יש יתרון לשחורים מסוג אחד, ובדברים אחרים יש יתרון לאנשים מסוג שני. האם זה מחייב או מצדיק אפליה? בעצם האפליה מניחה שיש לנו גזע עדיף, וצריך לתת לו את התנאים העדיפים, ויש גזעים נחותים שצריך למנוע מהם את התנאים העדיפים. עכשיו אנחנו נראה רגע אחד את התיאוריה הגיאוגרפית, בסדר? את התיאוריה הגיאוגרפית שבעצם מנסה להסביר את ההיסטוריה האנושית, שלא
על פי התיאוריה הגזענית. הטיעון הוא שהתנאים הגיאוגרפיים הם שקובעים את גיוון וקצב האבולוציה של התרבות וההיסטוריה של קבוצות האדם. למשל, למה התחיל ביות צמחים בקווי רוחב 30-40? כי דגנים וקטניות גדולי זרע קיימים בעיקר באקלים שלנו, באקלים של החצי יובשני, כי באזורים הטרופיים שיורד גשם בזמן אין סיבה ליותר זרעים גדולים, וגם באזור הממוזג שיש גשם כל השנה, בתנאים המדבריים אין מספיק אנרגיה לייצר זרעים גדולים. באזור שלנו חשוב לייצר זרעים גדולים, כי אחרי הגשם הראשון יכולה להיות הפסקה גדולה, ורק למי שיש זרע גדול ישרוד עד לגשם הבא, שזה מיוחד לאזור שלנו. ולכן רוב גדולי הזרע קיימים על הקווי רוחב 30-40. למה הביות התחיל באזור שלנו בסהר הפורה? קודם כל, ההומו ספיאנס עבר פה ראשון, והתיישב כאן לפני מקומות אחרים. אבל לא בטוח שזה הגורם העיקרי. הגורם העיקרי הוא כי באמת פה יש לנו את הדגנים והקטניות, גדולי הזרע הכי נפוצים, אם נסתכל ככה. במערב אסיה, אירופה וצפון אמריקה יש לנו 33 מינים, מתוכם 32 באזור הים תיכוני ורק אחד באנגליה ובאירופה. במזרח אסיה יש לנו 6 מינים, בתוך זה האורס. באפריקה שמדרום לסהרה רק 4 מינים, באמריקה 11 מינים, בתוך זה מינים שונים של תירס ואחרים, ובצפון אוסטרליה רק 2 מינים. זאת אומרת, יש יתרון עצום לאזור שלנו, לאזור הים תיכוני, מבחינת ההצע של צמחים לביות. אבל התופעה עוד יותר קיצונית בביות של בעלי חיים. ביות של בעלי חיים העניק לאדם יתרון עצום, יתרונות עצום. בעלי חיים נתנו לו מזון, לבוש, עבודה, תחבורה, ביטחון, חברה. בעצם האדם חי עם בעלי חיים מראשית ההתפתחות התרבותית שלו, אבל אם נסתכל נראה דבר מדהים. כמעט כל המינים תורבתו באזור שלנו, באסיה. זה מה שמסומן בחום. כמעט כל המינים. בצפון אפריקה רק החמור. בצפון אמריקה רק תרנגול ההודו. בדרום אמריקה 2 מינים, למה ואלפקה, 2 מינים ממשפחת הגמלים. כל השאר בוית באזור שלנו, באזור של אסיה הקרובה והרחוקה. כל מה שאנחנו מכירים, הכבשה והעז והפרה, ופה יש את השנים שזה תורבתו. איך אפשר להסביר את זה? שרק באזור שלנו, או כמעט רק באזור שלנו, יתקדם התרבות. מדוע לא תורבת אף בעל חיים באפריקה, מדרום לסהרה? מדוע לא תורבת אף בעל חיים באוסטרליה? אז יש לנו תעלומה. בואו ננסה להבין את זה. קודם כל, מהו ביות? ביות זה לא אילוף. אם אנחנו מנסים דוב שיקפץ לרצוננו, לא בייתנו אותו. אנחנו בייתנו את הכבשה כי שלטנו על הרבייה שלה. אנחנו התחלנו להחליק כבשים, לברור כבשים. אנחנו עשינו את הסלקציה של הכבשים לצרכינו, לכך של העזים, פרות, חמור, כלב, סוס וכך הלאה. אז אנחנו לא בייתנו אף טורף חוץ מהחתול. אנחנו בייתנו חיות צמחוניות ובעיקר חיות חברתיות. עכשיו מסתבר שבאירופה ואסיה, שזה הגוש היבשתי הגדול ביותר, יש רוב המינים שמתאימים לביות, אבל כמעט כל אלה שבויתו. קודם כל, מועמד לביות זה מין, לפי ההגדרה הזאת, מין של יונק בר יבשתי, אוכל עשב או אוכל קול, שמשקלו הממוצע יותר מ-45 קילו. זה ההגדרה. ואז אנחנו רואים ככה, שבאירופה ואסיה יש לנו 72 מועמדים, באפריקה מדרום לסהרה 51, באמריקה 24, באוסטרליה רק מין אחד, רק הקנגורו האדום עומד בקריטריון הזה. אבל באירופה ואסיה בויתו 13 מינים, 18%. אפריקה מדרום לסהרה לא בוית אפילו 1. באמריקה בוית 1, למעשה 2 בויתו שם, זה התרנגול ההודו לא סופרים, אבל את הלמה והאלפקה, באוסטרליה גם הקנגורו לא בוית. מדוע?
אז ההסבר המקובל הוא כזה, באפריקה הבן אדם עבר קו-אבולוציה מאוד ארוכה עם בעלי החיים. הפך מקוף חסר אונים שירד לסהרה, לצייד מיומן שצד בקבוצות עם כלי אבן בהתחלה, ואחר כך כלים יותר משוכללים. בהדרגה הזאת חיות הבר פיתחו זהירות ותוקפנות, ובעצם לא נטו לשיתוף פעולה. למדו לברוח מהאדם ולהיזהר ממנו. ולכן באפריקה הוא לא הצליח לביית אף חיה. הוא הגיע לאירופה ואסיה לפני 80,000 שנה, כשהוא כבר מיומן מאוד, הוא בייט הרבה חיות שהתאימו לו והשמיד הרבה מינים. הבן אדם השמיד באסיה ובאירופה מינים רבים, כולל פילים שהיו, כולל הממותה ומינים רבים אחרים. הוא הגיע לאוסטרליה לפני 60,000 שנה, הוא פגש שם את חיות הכיס. היו הרבה מינים גדולים של חיות כיס, אבל הוא השמיד את כולם בתור צייד. נשאר רק מין אחד, זה הקנגורו האדום, ומינים יותר קטנים של קנגורו נשארו, אבל בעצם הבן אדם לא בייט אף מין. לאמריקה הוא הגיע לפני 20,000 שנה, השמיד את מרבית המינים הגדולים בצייד. נשארו מספר מינים, ובייט רק באמריקה הדרומית 2 מינים. אז אנחנו רואים ככה, המהפכה החקלאית התחילה 12,000 שנה באסיה, 6,000 שנה באמריקה, לא התרחשה בכלל באוסטרליה, בדרום אפריקה. למה? אבולוציה טכנולוגית התקיימה רק באירופה ואסיה. אז ככה, גודל צפיפות וגודל מספר אוכלוסייה שדרוש לאבולוציה תרבותית היו, גם באירופה ואסיה, גם באמריקות וגם באפריקה. היו אוכלוסיות מספיק גדולות. באוסטרליה לא. באוסטרליה התקיימה תמיד אוכלוסייה דלילה, תנאי חיים קשים, מעט מזון, ושם אפילו הייתה נסיגה תרבותית. כשהם הגיעו לאוסטרליה, היה להם סירות, היה להם טכנולוגיה שאפשרה להגיע לאוסטרליה, חלק מהטכנולוגיה הם שכחו אחר כך. התיאוריה שמסבירה את זה היא התיאוריה של כיוון הציר הראשי של היבשות. הציר הראשי של אירופה ואסיה הוא ציר של קווי רוחב. הציר הראשי של אפריקה ושל האמריקות הוא קווי אורך. אם אנשים צריכים לנוע ממקום למקום, באירופה ואסיה הם יכולים לנוע לאורך אותו קו רוחב, פחות או יותר באותו אקלים. ואומנם תנועה של אנשים לכל הרוחב של היבשת האדירה הזאת התקיימה כל הזמן. אנשים עוברים מסין לאירופה, מאירופה לסין, בעיקר המזרח התיכון שהיה באמצע, אפשר את התנועה הזאת הלוך וחזור מהודו עם השיירות שהובילו את התבלינים וכך הלאה וכך הלאה. זה אפשר העברה של מידע לכל הרוחב של היבשת העצומה הזאת. בכל מקום שמגלים משהו, תוך זמן לא גדול, גם האחרים יודעים את זה. לעומת זאת באפריקה כמעט לא הייתה תנועה של אנשים, כי הם צריכים לנוע מאזור ים תיכוני לאזור מדברי קשה מאוד, לאזור טרופי שקשה לעבור, עוד פעם לאזור מדברי ועוד פעם לאזור ים תיכוני. האזורים של דרום אפריקה היו מבודדים מהאזורים של צפון אפריקה ואירופה. באמריקות אפילו יותר קשה, כי האמריקות הן מאזור קוטבי עד אזור קוטבי, שבאמצע יש לנו ג'ונגלים ומדבריות, והתנועה לאורך הזאת כמעט ולא התקיימה. וכך קרה שאפילו שהתגלו דברים משמעותיים בחלק מהקבוצות של האינדיאנים, המידע לא עבר לקבוצות האחרות, ושהקבוצה נכחדת, המידע הולך לאיבוד. בואו נסתכל על המצאות והתגליות באזור שלנו. הגלגל הומצא בדרום מסופוטמיה, איפשהו בדרום עיראק, לפני 7,000 שנה. זה התנאי מכריע להתקדמות של הטכנולוגיה ושל התחבורה, והוא הומצא רק פעם אחת בתולדות האדם. גלגל לא הומצא באמריקות, לא הומצא באוסטרליה, לא הומצא באפריקה. אבל ברגע שהוא הומצא כאן, מהר מאוד הוא הגיע גם לסין ולכל מקום. הכתב, לראשונה אצל השומרים, 5,500 שנה, בלי כתב אי אפשר להתקדם. כל אסיה ואירופה עם כתב. הפפירוס במצרים, יש על מה לכתוב. כתב האותיות, הפיניקים ואצלנו בכנען, לפני 3,700 שנה,
פישט מאוד את הכתב. הכתב של המצרים והכתב של השומרים היה כתב של מילים, ולכן היו אלפי סימנים, היה קשה מאוד ללמוד אותו, ורק מומחים ידעו אותו. זה נתן אפשרות לשליטים לשלוט על העם. כתב האותיות פתאום אפשר לכל בן אדם לדעת לכתוב ולקרוא, והכתב הופך להיות שייך לכולם. השיטה העשרונית הומצאה לראשונה בסין, ואחר כך עברה מסין לשאר האזורים. הברזל והפלדה, תנאי מכריע להמשך ההתקדמות הטכנולוגית, איפשהו באנטוליה, כנראה בדרום טורקיה, והטכנולוגיה הזאת מהר מאוד עברה והחליפה את הטכנולוגיה של הנחושת. המצאת האפס בבבל ואחר כך בהודו ואחר כך גם המאיה באמריקה המרכזית המציאו את האפס. המאיה גם היה להם כתב פרימיטיבי, אבל כשהתרבות של המאיה נכחדה, כל הידע שלהם הלך לאיבוד. הנייר הומצא בסין, ומסין הגיע לאירופה. המצפן הומצא בסין, אבק השריפה הומצא בסין. יש כאן תמונה מעניינת, שמלפני 2000 שנה ועד 1000 שנה, בערך תקופת ימי הביניים באירופה, אירופה הופכת לשמרנית, התרבות הסינית מובילה, רוב ההמצאות החדשות הן בסין, אבל הן מהר מאוד מגיעות לאירופה, כמו שקודם ההמצאות של אירופה והמזרח הקרוב הגיעו לסין. אז התרבויות המבודדות באמריקה לא גילו, לא את הגלגל ולא את הנחושת ולא את הברזל ולא את הפלדה. הכתב הראשוני שהיה להם הלך לאיבוד, ובעצם בגלל שאצלנו הייתה ניידות לרוחב ואצלם לא הייתה ניידות לאורך, האבולוציה התרבותית שלהם קפאה, נעצרה. אז נשארה עוד שאלה אחת ובזה נסיים. איך אפשר להסביר שהמחלות האפידמיות הועברו כמעט רק מהאירופאים לילידים? האם אנחנו גזע יותר עמיד? כשאנחנו נפגשנו עם האינדיאנים, כמעט כל המחלות עברו מאיתנו אליהם, כנראה רק מחלה אחת אנחנו קיבלנו מהאינדיאנים, וזה את הסיפיליס. שהאירופאים לא היו עמידים לזה, ודווקא האינדיאנים כן. והמלאכים של קולומבוס, אחרי 3 חודשים קשים באוקיינוס הגיעו, פגשו שם את האינדיאנים ואת האינדיאניות, אז כנראה קיבלו את הסיפיליס. אבל איך אפשר להסביר את זה? בעצם ההסבר הוא ביות בעלי חיים. אנחנו בייתנו בעלי חיים והם לא. ועם הבעלי חיים אנחנו קיבלנו את כל המחלות, שאפשר לראות כאן חצבת ושחפת, כל דבר קיבלנו מאיזה חיה אחרת, ועד היום דרך אגב, הטפילים עוברים מהחיות אלינו, ובצורה כזאת אנחנו עברנו סלקציה. אז ביות בעלי חיים באירופה ואסיה, שכאן היה הביות העיקרי, העביר לנו המון טפילים ומחלות. זה גרם לסלקציה אכזרית. צריך לדעת שהאוכלוסייה באסיה ואירופה, כמה פעמים 30-50% מהאנשים מתו. בדבר השחור, בדבר ובבבואות השחורות ובגלים אחרים, הייתה תמותה של עשרות אחוזים של האוכלוסייה, ומי שנשאר היה יותר חסין ויותר עמיד, ובסופו של דבר, כאשר אנחנו, האוכלוסייה האירופאית, פוגשת את האוכלוסיות שאף פעם לא נחשפו למחלות האלה, היא מדביקה אותם ולא הפוך. זאת אומרת, הביות של בעלי חיים נתן לנו לא עוד יתרון אחד, יתרון ששילמנו עליו מחיר מאוד יקר, וזה היתרון של החיסון. אז הפגישה עם האוכלוסיות הילידיות הייתה קטלנית. טוב, אני בזה מסכם. השאלה אם ההסבר ההיסטוריה התרבותית על פי התיאוריה הגזענית או על פי התיאוריה הגיאוגרפית, זאת שאלה שלא הוכרעה. וצריך להגיד שהמחלוקת בנושא הגזענות היא עדיין בעיצומה. בעצם גם אומרים שבכל אחד מאיתנו יש גזען קטן, מכיוון שאם נרצה או לא נרצה, יש לנו נטייה תמיד לחשוב שאנחנו יותר טובים מאחרים, ואנחנו צריכים להתגבר על זה בשביל להבין שגם אחרים חושבים ככה, ובעצם רק
איזושהי הבנה של שוויון תרבותי בינינו לבין האחרים, יכול לאפשר התקדמות ולא עימותים בלתי פוסקים, אבל חלק עצום מהאוכלוסייה האנושית גם היום, עדיין בעצם נמצא בתוך חשיבה גזענית ברורה. זהו, תודה ולהתראות. עכשיו אני מוריד את המצגת אני בעד מחיאות כפיים, מי שלא יודע איך לעשות מחיאות כפיים, שימחה על אמת. תודה, גדי. בראבו. אני אשמח לשמוע שאלות או הערות. תודה רבה. מזכיר לי ימים נשכחים באוהלו, גדי. באוהלו? כן, כן. נוח הררי מתהפך בקברו. יהודה פלד. מי מתהפך בקברו? נוח הררי. הוא לא בקבר? נוח הררי חי וקיים ומטייל בכל העולם, והוא מרצה מבוקש ביותר, והוא הוציא עוד 2 ספרים שתומכים באותן גישות. יש לו הצלחה בלתי רגילה, וכדאי לקרוא את הספר שלו, למרות שאני מודה שקודם כל, חלק גדול מהתיאוריות שלו הן בסדר, אבל יש לו כמה תיאוריות שמקפיצות אותך, וזה אחת התיאוריות. לא יודע, הספר הראשון קראתי פעמיים, מצא חן בעיניי. הספר השני, קיבלתי אותו ולא הצלחתי לקרוא אותו, שיאמם אותי לגמרי, לא אומר שום דבר. נכון, נכון. בספרים אחר כך הוא חוזר על עצמו ועוד פעם ועוד פעם, בעצם טוחן, מספיק לקרוא את הספר הראשון. גם בספר הראשון, ככל שהוא מתקרב לימינו, יש לי יותר התלבטויות לי מסכמה איתו. נכון, נכון. אבל האמת היא, גד וגם לאחרים, שגם ההרצאה שלך וגם הספר שלו והכל, הם נותנים חומר למחשבה, וכל אחד צריך לקחת ולבנות לעצמו את התיאוריה שלו, מכל הדברים האלה. נכון. וזה המעניין בעניין. קריאה ביקורתית. אני חושב שמהספר הראשון אני למדתי המון. קראתי אותו פעמיים או 3 אפילו, בדיוק להעמיקו, היה מצוין, וככה. אפשר ללמוד. קיבלתי כל מיני תובנות ממנו. נכון. נכון, נכון. יש לו הרבה מה ללמוד, ויש על זה הרבה מה להתווכח לפעמים. אני חושב, דרך אגב, גד, בהקשר גם להרצאה שלך, הדבר הדומיננטי ביותר שהשפיע על ההתפתחות של הציביליזציות, היא המגעים בין האוכלוסיות. זה התיאוריה של הציר, היא מסבירה את זה מאוד יפה. האינטראקציה בין אוכלוסיות שונות, היא כפי הנראה מה שגרמה לפיתוח. יש פה עוד דבר אולי יותר, יכול להיות שנוי במחלוקת, אבל דווקא הציביליזציות העתיקות בסין ובהודו הן יותר עתיקות מהאירופאיות. האירופאיות, אבל לא מהמזרח התיכון. המזרח התיכון הקדים אותם. המזרח התיכון, הבעיה שלו שכל הזמן הוא עבר מציביליזציה אחת לשנייה. הוא בעצם אף פעם לא היה ציביליזציה סטטית. הציביליזציות הסטטיות בעצם קרה להם מה שקורה לכל ארגון, שהשליטים קיבעו איזה שהם דפוסי חיים ושימרו אותם באמצעות דת, באמצעות כל מיני דברים שהם מבוססים על בערות של ההמון. בעצם בסין, בהודו, זה מה שהיה. ואולי במזרח התיכון ובאירופה, שלא הייתה ציביליזציה סטטית כזו חזקה בגלל הניידות והמעורבות. למה? אירופה הייתה תקועה 1000 שנה בימי הביניים, ולא התקדמה בכלל. אבל גם לא היה שם קיבוע של תרבות, כמו שהיה בהודו. יש לי הצעה. הדיון הזה על איך אפשר להסביר את ההתקדמות וקיפאון של תרבויות הוא מרתק, זה
לדקה, זו הרצאה שלמה. אני רק אגיד משפט, למשל הסינים, שבאלף הראשון, בערך עד שנת 1200-1300, היו בין המובילים. מהרגע שהם בנו את החומה הסינית, שבידדה אותם משאר העולם התרבותי, הם הפסיקו להתקדם. הם סגרו את עצמם והלכו אחורה ואחורה, או בעצם קפאו במקום, בעוד שהעולם המערבי יצא מהקיפאון שלו של ימי הביניים והתחיל לטוס קדימה. השאלות למה ואיך, בתוך המגעים האלה, איפה יש מגע ואין מגע, שאלה להרצאה שלמה. גם מבחינה חברתית ההתפתחות הייתה ישנו, אני צריך להמליץ, ישנו ספר של דיימונד, רובים, חיידקים ופלדה. בדיוק, זה הספר. של ג'רארד דיימונד, רובים, חיידקים ופלדה. שבעצם הוא מנסה להתמודד בעזרת התיאוריה הגיאוגרפית עם הרעיונות הגזעניים, והוא בעצם אומר שהיתרון שלנו בזכות רובים, חיידקים ופלדה, כבשנו את שאר התרבויות. ספר מרתק. הספר השני שהוא הוציא נקרא איך נפלו תרבויות, והוא בעצם מנתח איך קרה שתרבויות קפאו ונפלו ונעלמו, ומה היו הסיבות הגיאוגרפיות לזה, כי הוא טוען שבעצם סיבות גיאוגרפיות יכולות להסביר חלק גדול מההיסטוריה. אז זה מומלץ. ביולוג הוא. שאלה מעניינת, יד, לגבי האבולוציה, אם נחזור לנושא הזה, לגבי שתי האבולוציות שתיארת, האבולוציה הגנטית והאבולוציה התרבותית, האם בסופו של דבר באדם זה לא מגיע להתנגשות מסוימת? נכון. כי השאלה היא אם באדם האבולוציה הגנטית נמשכת גם היום, כי מאוד יכול להיות שהאבולוציה התרבותית התקדמה בצורה כזאת שהיא בעצם ביטלה את האבולוציה הגנטית המסורתית או ההיסטורית שהייתה קיימת בעבר, ואולי הודות לטכנולוגיות ולמדע ולרפואה בעצם נבלמה על ידי כך שהיום הודות לרפואה ולמדע שיש היום, בעצם תכונות בלתי, אפשר להגיד בלתי אבולוציוניות שקיימות, ממשיכות להתקיים, ואנשים ממשיכים להתקיים איתם, הודות לאותה אבולוציה תרבותית. בעצם זאת שאלת מפתח להרצאה נוספת. אפשר להגיד שהאבולוציה הגנטית שלנו היא שלילית. כי אם נסתכל על הגאונים שמובילים את העולם, לרובם לא היו ילדים או שהיה ילד אחד. ולעומת זאת, וגם באזורים עניים אחרים יש 10 ילדים למשפחה. אז לפי התיאוריה של דרווין, שהם עושים 10 ילדים ואנחנו עושים 2, זה ככה דור אחרי דור אחרי דור. והם באים מאזורים נמוכים, ברגע שמישהו עולה לתרבות גבוהה, הוא מפסיק לעשות ילדים, אז האבולוציה הגנטית צריכה להיות שלילית. השאלה איך מתמודדים עם השאלה הזאת, בואו נשאיר את זה פתוח, זה נושא מרתק להרצאה. מה שאמרת מעניין, מה שעורר בי, בקשר לזה שהלבנים היו חסונים יותר, כי חצי מהם נהרגו בגלל הברירה הטבעית, בגלל כל המחלות. עכשיו אני חושב על המגפה שיש לנו, גם את זה צריך לקרות אצלנו. אני לא יודע, זה נורא, אבל שחצי האנושות תלך בגלל איזה משהו, אבל אז אלה שישארו יותר מחוסנים, זה ברור. טוב, אנחנו מנסים לפתח חיסון לפני הסלקציה. כן, ולא מצליחים. טוב. לא מצליחים. אוקיי, אז תודה. תודה רבה לך. תודה רבה, גד. תודה רבה, מעניין מאוד. מעניין מאוד, ונותן חומר למחשבה. מאוד מאוד. ונראה לי שלפי הכתוב גם איזה נכד שלך פה הקשיב, לא?
אני חושב שהילדים שלי... סיגל אני רואה פה. ערווה וסיגל. כן, יופי. בכיף? כן, אני אין להם בית ספר, אבל יש להם סבא. סבא זה הכי חשוב. תודה על הפגישה. תודה, גד. תודה, סיגל. ביי ביי. יפה מאוד מאוד. תודה, גדי. ביי. ביי. ביי.